אז החלטתי להכין סרטון שמסביר על מה זה ה-Fly, First Lead Yourself, שזה, הרבה שואלים אותי מה זה היומן הזה. אז היומן הוא יומן אישי להגשמה עצמית, זה אומר שזה יומן שאתם מאמנים את עצמכם להצלחה, והיומן מתחיל עם עמוד ראשון שנקרא גלגל החיים. הגלגל צריך לצבוע לפי שביעות הרצון שלכם בכל מיני תחומים כמו שאתם רואים שרשומים כאן. כששביעות הרצון מתחילה מ-1 עד 10, הנמוך זה 1, הגבוה זה 10, ואתם צובעים את זה, ומכאן נוצרת לכם תמונת מצב שמעידה על התחומים שלכם בחיים. בדרך כלל יש 3 תחומים שהם נמוכים, ומשם מומלץ לשים את המטרות החודשיות שלכם כדי לאפשר לגלגל להתגלגל כמו שצריך ולהיות מאוזן. אז גיליתם מה 3 התחומים שלכם, מפה אתם מגיעים למטרות של החודש, ומפרקים אותם למטרות של השבוע. ואז אנחנו מגיעים להתנהלות היומית, שזה החלק החשוב שמאפשר ליום שלכם להיות מוצלח יותר. הוא מתחיל בעצם עם הצד הימני. היומן הוא לא קלנדרי וצריך לרשום את היום ואת התאריך כדי שתכינו את זה רצוי יום מראש או בבוקר של אותו יום שאתם נמצאים בו. וכאן הצד הימני זה הצד של הידע, זה הצד שבעצם אתם שמים את כל ה-to-do list שלכם וכל מה שמאפשר לכם לדעת על היום שלכם, אם זה גם על החברים שלכם ועל המשפחה, כל מה שרלוונטי. יש כאן גם משפט מוטיבציה שמפליא לראות כמה כל פעם הוא מחזק אתכם וכמה הוא נכון לאותו יום שעובר עליכם. והצד השמאלי זה בעצם הצד של המיקוד, הצד של ההכנה והלמידה. אז מה זה אומר הכנה? קודם כל, ההכנה של הגוף והנשמה שלכם, מה אתם רוצים לאכול היום, במה אתם רוצים להתמקד ולהזין את הגוף שלכם כדי שתצליחו. יש את הכושר הגופני שאני ממליצה תנועה על בסיס יומיומי. כל דבר שתוכלו להכניס יהיה נהדר כדי לתת לכם לנוע טוב יותר. וחמשת הגדולים זה בעצם המקום שבו אתם ממקדים את עצמכם להצלחה. מומלץ להתחיל מהקשה לקל. והרבה פעמים זה החלק ששואלים אותי, אז מה ההבדל בין הצד הימני לצד השמאלי? הרי מה שיש לי כאן לעשות זה בעצם 5 הגדולים שלי. אז ההבדל כאן הוא החשיבה. וזה החלק שבעצם אתם מכניסים משמעות למטלות שלכם. זה המימד השלישי של ה-to-do. וההבדל הוא עצום כשאתם מכניסים משמעות לעשייה שלכם. כמו לדוגמה, יכולות להיות לכם 1000 מטלות, אבל אם ב5 הגדולים תחליטו שאתם מחבים את הפלאפון בכל פעם שאתם יושבים עם מישהו ונותנים לו משמעות והקשבה, יהיה לכם בהרבה יותר משמעות, והרגעים שלכם והדברים שתעשו יהיו בהרבה יותר טובים. אז זה 5 הגדולים, וכל יום שמסתיים אתם מסיימים אותו עם פרגון. זה היום שהיה. אתם מפרגנים לעצמכם, רושמים דברים חיוביים, וגם לומדים מה היה היום. לרשום מה למדתם מהיום הזה, ומה בעצם אתם לוקחים מהאימון של היום, וככה אתם מאפשרים ליום הבא להיות מוצלח יותר. ביומן הזה יש 28 ימים, ובכל שבוע אגב הצבע משתנה, ויש לכם כאן מטרות שבועיות חדשות שאתם מפרקים לעצמכם, עם דף שאתם יכולים פשוט לרשום לכם נוט, ובסוף היומן יש לכם את החלק שנקרא קצוות פתוחים, שזה החלק שהרבה פעמים יש מעין מטלות כאלה שנשארות לכם, אז שימו אותם כאן. Note to myself, זה בעצם הערות, תובנות, כל דבר שאתם רוצים להתמקד בו ולרשום לעצמכם, או סתם כל דבר אחר, וסוף היומן. אז שוב, יומן אישי להגשמה עצמית הוא בעצם יומן אימון שמחודש לחודש אתם הולכים ומתחזקים, ואתם לא תאמינו כמה היומן הזה יכול לגרום לכם לרגעי אושר ולהגשמה.